שלום דוקטור קובייבה. שלום. ספר לנו מעט על הורמון הגדילה. אוקיי, הורמון הגדילה נקרא גם כן growth hormone או סומטוטרופין. זה הורמון שמיוצר בבלוטת יותרת המוח, בלועזית נקראת גם בלוטת ההיפופיזה. אצל ילדים ומתבגרים ההורמון ממריץ את הצמיחה והתפתחות הגוף התקינה. מבחינת מאפיינים מבניים, הורמון הגדילה הוא הורמון פפטידי שאורכו 192 חומצות אמינו, משקלו הוא כ-22 דלטונים, הוא כולל שני קשרי גופרית ציסטיים, כאשר הוא הורמון, כמו שציינתי, הורמון חלבוני, ולכן הוא מתפרק במערכת העיכול, אם היו נותנים אותו דרך מערכת העיכול. לכן האופציה היחידה לקבל את הורמון הגדילה היא בזריקה. הורמון הגדילה מסייע כמובן, כמו ציינתי גם כן, לגדילה והתפתחות, מסייע לבניית סחוסים, מניעת שחיקת סחוסים, מסייע לעלייה במסת השריר, למניעת סתירת שומן, מגביר את קליטת הגלוקוז בדם ובשרירים, מעודד התפתחות מינית, מעלה תפוקת הלב והכליות, מוריד רמות קולסטרול וגם רמות טריגליצרידים, מאיץ ריפוי פציעות וחבלות, גורם לעלייה בפעילות מערכת החיסון, מסייע בהפחתת לחץ הדם, מסייע לחיזוק רקמות העצם, מגביר את הסינתזה של החלבונים במוח, את שנת החלומות, וכך מסייע לזיכרון לטווח ארוך בצורה טובה יותר. בנוסף לפעילותו הישירה של הורמון הגדילה, יש לו גם כן פעילות משנית, השפעה על רכיבים אחרים בגוף, הוא מגיע לכבד ונקשר שם לרצפטורים ומשחרר שם הורמון שנקרא IGF, בראשי תיבות של Insulin Like Growth Factor 1, יש IGF-1 ו-IGF-2, זה פקטורים שנקראים גם סומטומדינים שהם מעוררי גדילה, הם מופרשים בעצם במחזור הדם ודרכם גם כן פעילות ההורמון באה לידי ביטוי בסחוסים, בגדילת שריר, בהתפתחות התאים. הוא נקשר להורמון הגדילה בעצם שבתאי השומן, וכך מביא לעלייה בניצול חומצות השומן לאנרגיה, כך כתוצאה מכך גם עלייה ברמות חומצות השומן החופשיות במחזור הדם, וכך בעצם שריפת שומנים מוגברת. התגובות האלה גם משפיעות על רקמת כלי הדם, הוא מביא גם כן לפירוק פוליסחרידים, רמות סוכר, פחמימות שמורכבות שנמצאות בעיקר בכבד ובכליות ובשרירים. הוא מתפרק בעצם לסוכרים שנחזרים, מתמחזרים למחזור הדם. הורמון הגדילה גם בעיקר מופרש בגיל הילדות, וככל שאנחנו מתבגרים הפרשתו הולכת ויורדת, ולכן נעשה בו גם כן שימוש לאנטי-אייג'ינג בעצם כדי להחזיר את השנים אחורה או לשמר את הגוף. אז בעצם הרבה אנשים עושים בו שימוש לשמר את מערכות גופנו. אפילו עכשיו מספר מחקרים שנעשו שיראו שפשוט מאוד הוא מעט תהליכי זקנה ובלי, ואלו מחקרים שנעשו בשיטת כפל הסניות, דאבל בליינד טסט, שהוכיחו את עצמם. פעילותו של הורמון הגדילה הוא הורמון שבעצם עובד בשיווי משקל עם הורמון שנקרא הורמון משחרר הורמון הגדילה, מה שנקרא GHRH, אותו הורמון שמורכב על ידי סומטומדינים. הם גורמים בעצם להפרשת הורמון הגדילה מבלוטת ההיפופיזה. הורמון הגדילה בעצם הוא הורמון אנבולי, הוא בעל השפעה מעודדת על בנייה, בניית שריר ומפרק את שומן. כלומר הוא גם עוזר לפרק שומן, לשרוף שומן בעצם וגם לבנות שריר. זאת אומרת, זה הליכים אנבוליים. יש לו השפעות גם על מערכת הלדת לידה, הוא בעצם הורמון סומטי, הוא משפיע על כל מערכות הגוף בעצם, כמעט כל מערכות הגוף. הורמון הגדילה משפר תגובתיות של כלי דם, הוא מסייע, משפר את ההתרחבות של כלי הדם, את התגובה הווסודילטורית. בעצם בתגובה לגז הצחוק, לנייטריק אוקסיד, ל-NO, שבעצם נמצא במשפר תפקוד האנדוטל, שכבת הכלי דם הפנימית. בנוסף נמצא שגם הורמון הגדילה מוריד את מדדי הדלקת, אינטרלוקין 6, פרוטאין C ריאקטיב, שהם חומרים שמעידים על תגובה דלקתית בעצם. כך בעצם פורסם גם כן במגזין אנדוקרינולוגי, שעשו עליו פשוט דאבל בליינד טסט וגילו את הנטיות האלה בעצם, וכך בעצם קטין נטייה למחלות לב וכלי דם וגם תגובות גלקטיות בגוף אחרות. בעצם כל המחקרים בעצם מרמזים על כך שטיפול בהורמון גדילה, טיפול משלים או טיפול בחסר בהורמון גדילה, משפר את המצב הבריאותי של הבן אדם. להורמון גדילה כמובן גם כן יש השפעה על מערכת החיסון, הוא משפר את התפקוד בלוטת התימוס, שזו בלוטה שהולכת ומתנוונת אחרי גיל ההתבגרות. הורמון הגדילה יש השפעה על מסת העצם, הוא משפר את הצפיפות, את הדנסיטי של העצם, על ידי החדרת מינרלים כגון סידן, זרחן, מגנזיום לתוך העצם, ומשפר את
האנבוליזם של העצם, את הבנייה של העצם. הוא משפר ספיגה מחדש של סידן וזרחן מהכליה, ואז בעצם מעלה את הרמות שלהם בדם. טיפול בהורמון גדילה במינונים גבוהים, ובמיוחד באנשים מבוגרים, יוצר מצבים של עצירת נתרן, של שמירת נתרן בגוף, כתוצאה מכך כאן תגובות של בצקות לפעמים, ירידה בהפרשת הנתרן בשתן, בעצם ניתן לצפות מכך, עלייה בנתח הנוזלים, וכך גם מצבים של בצקות, יתר לחץ דם, ולכן צריך להיזהר במינונים של הורמון גדילה. ילדים ונוער, בעצם התופעה היא מאוד מאוד מזערית, היות והמצב הכלייתי שלהם יותר טוב מאנשים מבוגרים, אז קצב הסינון הוא יותר תקין. גם כאן בילדים ייתכן מצב של גניקומסטיה, של גדילה צמיחת שדיים בגבר, ולכן שווה לתת על כך בדין ולבדוק את הנושא הזה, כמובן כל מקרה לגופו. חסר בהורמון גדילה בגיל המבוגר בעצם אפשר לבדוק בבדיקות דם, כאשר ישנם אנשים שנותנים אותו במטרה בעצם להעלות את מסת השריר, לגרום לאיבוד שומנים מרבי, לשמור על מסת שומן בקנית נמוכה יותר, וכתוצאה מכך להקטין נטייה לסינדרום X, שזה מחלות לב וכלי דם, סוכרת, יתר לחץ דם. הורמון הגדילה גם כן מונע אור יבש, אור סדוק, ירידה בהזעה, הוא משפר את הלחות של האור, וכך משומר על מראה אור, אפרופו אנטי-אייג'ינג, שומר על מראה אור יפה יותר, צעיר יותר, הוא משפר את עליית הכוח של השריר, את הכושר, את הקיבוץ של השריר, ובכלל גורם את הרגשה הטובה. הטיפול בהורמון הגדילה הוא בעצם טיפול מורכב, וה-FDA, משרד הבריאות האמריקאי, המליץ על מנה של בעצם 6 מיקרוגרם ליום, מקסימום 25 מיקרוגרם ליום, ולהגביל את המנה עד 35 מיקרוגרם מעל גיל 35, זה מה שהם ממליצים בעצם. בדרך כלל נותנים את הטיפול בערב כדי לחכות את המצב הטבעי של הורמון הגדילה. בעצם ההורמון על פי רוב הוא בטוח כאשר הוא ניתן על ידי רופא מומחה, אנדוקרינולוג. ייתכנו כמובן סיבוכים כגון צבירת נוזלים כמו שציינתי בצקות. לפעמים יש הרדמות של 2.5 אצבעות בכף היד, שזה סינדרום שמכונה טנל קרפל סינדרום. זה בעצם כתוצאה מצבירת נוזלים קורה, נפיחות בפרקים. אבל זה כתוצאה ממינונים גבוהים כמובן, היפרגליקמיה, רמת סוכר גבוהה מאוד בדם שיכולה, שהיא לא מגיבה לאינסולין, יכולה להיווצר ממינון גבוה של הורמון גדילה או מינון שאינו מתאים למטופל, ולכן יש לבדוק את המצב כל מקרה לגופו. גם כן חשוב לבדוק כמובן אם יש נטייה, אם יש בכלל